של קליטה כנושא מרכזי, הוא יצר קשר עם ממציאים רוסיים. והממציאים הרוסיים האלה באו עם איזה פטנט בלתי רגיל של power drive, של מין מערכת תמסורת הנעה שאפשר להצמיד אותה לכיסאות רגילים, וגם אפשר לייצר אופניים עם המערכת הזאת, ואפשר גם מכשירי כושר, ונלחם על דעתו, והכריח אותנו להיכנס לנושא הזה. כשהוא התעסק בנושא הזה, הוא הזדהה מחדש עם הנושא שבו הוא עוסק. ותזכרו, בכל שלב של חייו, בכל דבר שהוא עסק, באותו רגע, זה הפך להיות הנושא המרכזי, והנושא שהוא הזדהה איתו הזדהות ללא מעצורים. ואנחנו היינו רגילים כל שבוע לעלות על ההרים ולטייל, והיו בינינו ויכוחים גדולים מאוד, ולמעלה יכולנו לצעוק אחד על השני, מפני שלא כך שמעו את הצעקות, כשהיינו לבד על ההרים של צורה. אבל הוא התעקש ואנס אותנו, וכולם ראו בו פנטזיונר, וכולם ראו בו איש חזון ללא בסיס, לא כולם. זאת אומרת, היו כאלה שראו בו איש אשכולות, איש עם רעיונות, איש דינמי, איש עם המון דמיון יוצר, והיו מוכנים לתמוך בו. הוא גם ידע ללכד תמיד סביבו קבוצת אנשים שהאמינה בו, ושהוא הצליח להלהיב אותם, לפעול יחד איתו במגמה להשיג את המטרה. אבל היו גם כאלה שראו בו פנטזיונר שסוחב את המשק ואת המפעל לכל מיני כיוונים שהם אולי מיותרים. אני חושב שגולת הכותרת שלו הייתה, אחרי שהוא חזר מצורעה לירושלים, הייתה הכוזרי. וגם פה הייתה תקופה ארוכה מאוד של הזדהות עם נושא שבו הוא התחיל עם הרעיון של קשירת קשר בין יזמות לקהילה, במקרה הזה שכונת הבוכרים, ואת הקשר הזה הוא רצה ליצור דרך מתן ביטוי לאוכלוסייה המקומית על ידי אפשרות לניצול הכישרונות של אוכלוסייה מקומית, ועל הבסיס הזה הוא הקים את הכוזרי. שאלתי את עדה לפני כמה ימים למה הכוזרי, זה היה בעקבות התוכנית של יערי על הכוזרי. למה הוא קורא לכוזרי כוזרי? אז התברר שמישהו נתן לו, היות ונקודת המוצא הייתה שאנשי שכונת הבוכרים חיו פחות או יותר באזורים איפה שחיו הכוזרים, אז נתנו לו, מישהו זרק לו את הרעיון, מי זה נתן לו? זוהר וילבוש. נתן לו את הרעיון לקרוא לכוזרי כוזרי. אבל, ובמשך שנים יכולתם לשמוע מאברהם איך הוא מחיה את שכונת הבוכרים, איך הוא מרכז כוחות מקומיים, איך הוא לוקח אנשים שהיו מנותקים מעבודה, שלא הייתה להם שום פרספקטיבה, איך הוא רתם אותם לתוך מעגל של יצירה, והראה גם בפועל את הדברים שהוא יצר, הביא אותנו לביקורים אליו לכוזרי, ונאבק על קיום הכוזרי. אבל מה? התיירים לא באו לארץ. וכל הזמן הוא השקיע מעונו ומהונו על מנת לקיים את הכוזרי. אז זוהי הנקודה לפי דעתי הבולטת ביותר אצל אברהם, שהוא ידע להזדהות הזדהות מוחלטת בנושאים שהוא עסק בהם בשלבים השונים של חייו. 2.5 ליוויתי אותו בזמן מחלתו הארורה. הוא ידע במה הוא נאבק, ולמרות שלא היו לו אשליות לגבי סיכויי החלמתו, המשיך לעבוד ולהיאבק עד יומו האחרון. הדבר היחידי שהציק לו, הפרידה מעדה ומילדיו, מנחם, יואב, תמר, מיכל, וכלותיו איריס ותחיה, שכה היה גאה בהשתלבותם במשפחתו. לפני כ-15 חודש, כששכבתי בהדסה אחרי דום לב, ונאבקתי על חיי אני, ביקוריו היו מרגשים אותי עד לדמעות. בן טיפה. הוא היה מעודד אותי, הוא שנזקק לעידוד הפך למעודד,
אם יש רגעים שהם מרגשים, זה מהרגעים המרגשים, כי המבחן האמיתי הוא מתי אתה רואה אדם. אתה רואה אדם או בצרתך או בצרתו. עדה, זכית בחבר ובבעל נפלא. מנחם, תמר, יואב ומיכל, זכיתם באב שראה בכם את חזות הכל, ואני זכיתי בחבר שמעטים כמוהו. תודה לאלישע. קצת יותר על תקופת כנען מצוין. עדה ביקשה ממני לספר על ראשיתה של אופנת כנען, שבעצם לא נקרא אופנת כנען, היה לה שם לגמרי אחר. אברהם ועדה הגיעו אלינו לצורעה בשנותיהם היותר מאוחרות, עם שתי הבנות, תמר ומיכל, והן מיד השתלבו בתוך מערכת החינוך שלנו, והיו חלק בלתי נפרד, כאילו שהם נולדו וחיו בצורעה כבר הרבה שנים. אברהם בדרכו נרתם לקהילה. מה שביקשנו, הוא גם הציע את עצמו, להמון דברים, בעיקר בתרבות. הוא הציע שנעשה חודש של הרצאות, ואנחנו כמובן רעיון חדש מקבלים, ונותנים לו לארגן חודש עיון שנערך במשק. הוא הביא מרצים שלא חלמנו ולא חשבנו שאפשר להגיע אליהם, אבל באחד מעלוני המשק אני קראתי מאמר שהוא כתב כיצד מחפשים תעשייה. זה עוד לפני הרעיון של כנען. המאמר נכתב בשנת 76, ובסוף המאמר הוא כתב: אני מקווה שהאמון הרב שניתן לי, למרות היותי מועמד בלבד, עוד לא היה חבר משק, יישא את פירותיו בהקמת מפעל מצליח, גם מבחינה כלכלית וגם ייתן סיפוק לעובדים שבו. ואכן בסוף שנת 76 הוא הקים מפעלון קטן, שהיה מבוסס על חברות מצורעה שרצו לעשות הסבה מקצועית, ונרתמו לקריאה שלו: בואו נעשה משהו חדש ושונה. והוא כתב, יש לי פה קטע שהוא כתב: בשעה טובה ומוצלחת נכנסנו עובדות המתפרה למשכן הראי, והעברנו מהלך להילוך ראשון. רכשנו ציוד חדש, זאת בצירוף לכמה מכונות תפירה קיימות שעומדות לרשותנו. מתאפשרת התחלה של ייצור לתקופה של חודשיים-שלושה, עד שהמקום הקבוע יועמד לרשותנו. עוד לא היה בטוח בכלל שהמשק, שמישהו יאשר לנו דבר כזה, אבל התחלה הייתה. ביום הראשון של העבודה כבר גזרנו דגמים, הכנו שהוכנו לפני התחלת העבודה, ושיהיה עד סוף השבוע כדי שאנשים יבואו ויוכלו לראות מה יש לנו ומה מוכן כבר לשיווק. המפעלון שלנו נקרא בשם צורעית, כך הוא החליט. נקווה שיהיה נאה וייצג אותנו לנוי ולתפארת, בהצלחה אברהם, כך הוא כתב. עכשיו, הוא כבר בתחילת הדרך ידע שזה יצליח. הוא הכין מקום לבנייה, למרות מה שאלישע אמר, אז לי יש עוד הקדמה עוד לפני זה. הוא ידע שזה יצליח, וזה אכן הצליח. הכין מקום לבנייה ובהשקעה בהחלט לא גדולה. בהתחלה הוא הביא מעצבת בשם ממי מחוץ למערכת, והוא החליט שלא תהיה מעצבת מהמשק, למרות שהיו לנו כמה אנשים שהם בהחלט היו יכולים לעשות את זה. הוא אמר: אם יהיו כאלה, כל צורה יהיו מעצבים, כולם ייעצו, כל אחד תהיה לו עצה אחרת, ויצאו לנו המון דגמים מאוד מצחיקים. לכן מראש הוחלט, וזה היה חכם ביותר. הצוות הוקם והתחלף מספר פעמים, כאלה שלא כל כך התאימו וכן התאימו. הדגמים הראשונים נתפרו בבית. עם הזמן התחלפה ממי וטובה, שהפכה להיות מעצבת הבית. הוא הביא שתי תופרות מבית שמש, כי הוא חשב שבהחלט זה מקום שאנחנו יכולים להשתלב בו, כמו שאלישע אמר קודם. הצוות שלנו, אברהם החליט שאנחנו צריכים ללמוד יותר, כי כולנו הגענו ממערכת החינוך, כל מיני, בכלל אף אחד לא התעסק בסיפור הזה. והחלטנו להצטרף כי הוא היה כל כך נלהב ואנחנו התלהבנו איתו. הייתה הרגשה של משהו נפלא, משהו חדש שהוא שלנו, של עשייה. ואברהם היה איש ללא הפסקה, תמיד צעד אחד קדימה. השם לא נראה לו כל כך מסחרי, מיד בהתחלה, עוד לא היינו בכלל מי יודע מה, אבל זה לא מסחרי, מחליפים את השם.
הוא הציע שנעשה משאל, והגיעו כמה שמות, וכמובן נבחר השם אופנת כנען. השם כנען מאוד התאים לאופנה שהייתה. היה בה הרבה פולקלור, פאצ'ים, בדים מיוחדים, שהוא נסע לקנות בעיר העתיקה עם טובה, שהייתה נוסעת איתו לירושלים. נכנסים לעיר העתיקה, אוספים בדים על חמור, ככה מעמיסים את כל הדברים, ואחר כך מגיעים לסוף הדרך, מביאים את זה לאוטו שחיכה בסוף הדרך. באים הביתה, יושבים בערב, הדגמים מתבשלים לאט בצורה מדהימה, אבל בסוף יצא דבר גמור ומדהים. אברהם החליט שכנען זה דבר ייחודי וצריך לפרסם אותו. במאמר נוסף הוא כותב, וכך הוא כותב: ענף האופנה שלנו, כנען, עורר סקרנות במרחבי אופנת הטקסטיל, וזכה בזכות זאת לסיקור נרחב מעל דפי העיתונות. וזאת בצירוף של תצלומים, תמונות, ובאמת תוצרת כנען טובת מראה, ויכולה להבטיח מראה טוב לכל הקונה והלובשת אותה. ואין לכך מסלול תצוגה טוב יותר ומהימן משביל הכניסה לחדר האוכל שצועדות עליו חברות צורעה עטויות ממיטב התוצרת. הוא כל כך האמין בה שאפילו נשות צורעה נראו נפלא בדברים שעשינו. והוא שכנע, ואני לא יודעת איך, והתחילו לבוא אנשים. אנחנו יצאנו עם הדגמים החוצה מאיפה הדגם, מצורעה וכו' וכו', והיו באים. אנחנו גדלים ושומעים עלינו, באים לקנות. התגובות נהדרות. אישה שקנתה חוזרת שוב ושוב, מביאה את חברתה, וקונה גם היא ומביאה עוד חברה. עד כדי כך ידוע עלינו, שכאשר אני הייתי אומרת שאני מקיבוץ צורעה, היו אומרים, אופנת כנען. וזה בזמן מאוד מאוד קצר. התחילו נסיעות לחו"ל, לפרנקפורט, לקניות בדים, המפעל תסס, עבדנו יחד ללא חשבון של שעות. מאוד אהבנו את העבודה. אברהם נתן לנו הרגשה שכולנו יוצרים וכולנו יחד. יש לנו כל כך הרבה סיפורים נפלאים וקוריוזים, שהערב לא יספיק בכלל לספר על האיש החולם המיוחד הזה. הכל היה אפשרי בשבילו, שום דבר לא היה קשה. למרות שהיום כנען, כמו שאלישע אמר, זה במשהו אחר לגמרי ושונה, אבל כאשר אומרים כנען, בשבילי ובשבילו הרבה חברים בצורעה, כנען זה היה בית, כנען זה אברהם. יהי זכרו ברוך. בכל אופן נגביה את זה שוב, מיכאל. רק נחם. תרים את זה לפה. נרים את זה? טוב, קוריוז אחד קטן ממה שאני זוכר מאופנת כנען בתור מסתכל מהצד. אני בא יום אחד הביתה ואבא אומר לי, תשמע, אנחנו הולכים לצאת בתצוגת אופנה, אנחנו הולכים לעשות תצוגת אופנה, בוא תראה. אני יורד למטה, מראה לי 1, 2, 3, 4, 5, אני קודם כל לא הבנתי שום דבר באופנה, אני לא חושב שאני מבין עד היום. אני אומר לו, אבא, מכוער לאללה. אז הוא אומר, אתה יודע מה? טוב שאמרת לי את זה, אתה אמרת לי זה וזה וזה מכוער. השני אמר לי זה וזה וזה מכוער. השלישי אמר לי הרביעי והשישי והשביעי מכוער. זאת אומרת, שמכל דבר יקנו קצת, יקנו הרבה. וככה זה קרה. זאת אומרת, הוא רק לימד אותי שיעור קטן, שאחר כך היה מאוד יעיל בכוזרי, שלא כל האנשים אוהבים את אותו דבר. מה שאני חושב שמכוער זה משהו אחר חושב שהוא יפה. שיעור מאוד חשוב לכל מי שמתעסק בכלל בטעם, באסתטיקה וגם למכור דברים. אמא ביקשה ממני להגיד כמה מילים על הנושא של כוזרי, למרות שנילי יושבת פה. שנילי ואבא יחד היו הרוח החיה בהחלט מאחורי הקמה של כוזרי. אני הגעתי לכוזרי שנה וקצת אחרי שהוא קם. אני אגיד מספר מילים על התקופה הראשונה, ואחרי זה אנחנו נבקש מאריק שיגיד כמה מילים על תקופה יותר מאוחרת. אני הגעתי לכוזרי בשנת 87, ולמעשה אבא ביקש עזרה בכוזרי
משום שבניגוד לפעמים קודמות, אני חושב, קודם כל הוא רוצה שאני אחזור לירושלים עם מעלות, הוא לא כך אהב את זה שאני יושב כל כך רחוק. אבל מעבר לזה הוא גם, החבר'ה שם, הביורוקרטים הצליחו להתיש אותו. מה שלא קרה לו תמיד, קרה לו במקרה הזה, והוא אמר, אני רוצה קצת עזרה בחזית שלי, וביקש שאני אבוא לעזור לו בכוזרי. וכאמור, את כל עונו וכל הונו הוא השקיע בפרויקט הזה, שבאמת אני חושב שמבחינת הראייה ותפיסת עולם זה גולת הכותרת של מה שהוא עשה, משום שהיה בו שילוב של כל הדברים שאבא אי פעם חלם לעשות וחשב שצריך לעשות בכלל אדם שגם מתחשב במה שנעשה סביבו אבל לא רק בו עצמו. אני לא רוצה להכביר במילים רבות על האידאה, אלא לספר כמה קוריוזים. היה לנו שם, כוזרי היה בניין חרב. היה פעם בית ספר עמל, מי שירושלמי ותיק מכיר את הבניין הזה שנקרא גם בית דוידוף. היה פעם בית ספר עמל, וכאשר אבא קיבל אותו לידיים, אז מה שהייתה שם זה חורבה. משום שבית ספר עמל נטש ועבר למשכנו החדש, ומה שאנחנו היינו מוצאים מאחורה זה בעיקר מזריקים וקנדומים בצד השני של הבניין הזה. הוא החליט שאם את זה הוא קיבל, אז מזה נעשה משהו. ועוד לפני שאני הגעתי, הוא התחיל לשפץ קטע של הבניין שיועד לכוזרי. וכשאני הגעתי ביום השני או השלישי, הוא אומר לי, תשמע, צריך להעיר את החבר'ה, כי יש פה נזילות. אמרתי, איזה חבר'ה? הוא אומר לי, תשמע, החבר'ה שפה משפצים. אמרתי לו, מה זאת אומרת להעיר אותם? מה, הם לא באים? הוא אומר, לא, צריך להעיר אותם. הוא אומר לי, בוא, הולכים, מוצאים איזה שני חבר'ה, תאמינו לי, אף אחד לא היה עומד פה בסירחון שהתגלגל, אני אומר לו, אבא, מי זה האנשים האלה? הוא אומר, אלה אנשים שאנחנו איתם משפצים את הבניינים. אמרתי לו, אלה משפצים? אלה שיכורים, לא משפצים. אז הוא אומר, נכון, הם שיכורים, אבל כשהם מתפקחים הם יודעים לסייד ולטייח ולעשות כל מיני דברים. אז אמרתי לו, טוב, עכשיו מה? אז הוא אומר, עכשיו אנחנו מעירים אותם, מביאים אותם לכוזרי, מושיבים אותם, נותנים להם קפה וסיגריה והם עובדים. אז אמרתי לו, טוב, יש לך סיגריות? הוא אומר, לא, אבל נקנה בדרך, מביאים אותם, ואכן כך היה. החבר'ה האלה, היו שם כמה חבר'ה, והם היו קמים, אומרים, יש קפה. הם מקבלים קפה, ואבא אומר, תשמעו, הטיח נופל שם, הוא צריך לעלות לשם, ולמרבה הפלא, כמו שקרה להרבה אנשים שפגשו את אבא הרבה פעמים בחיים שלהם, הם עשו את מה שהוא ביקש. זאת אומרת, זה לא שהוא שילם להם טוב, או שהוא היה מהחבר'ה, והם באו וישבו ושתו את הקפה, ועבדו איזה שעתיים, והוא היה משלם להם כמה גרושים, והם היו חוזרים לקנות איזה כמה בקבוקי בירה, להתגלגל ברחובות עד למחרת, וככה היו משפצים את הכוזרי. וככה נראה גם השיפוץ עד שעשו את השיפוץ הגדול, הטיח היה נופל לרוב. אחרי זה, יום אחד אנחנו מחפשים את החבר'ה האלה כי היו לנו בעיות למעלה ברעפים. אז פה הזכירו גם שאבא, אני זוכר גם בימי כנען, אני הולך עם חבילות כאלה ענקיות על הגב של כל מיני בדים. אבא, מה אתה זוכר את החבילות? הוא אומר, אני לא אסחב, בי אסחב. אותו דבר, זה היה כבר שנת 87, הוא אומר לי, תשמע, הגג לא בסדר, הרעפים נפלו. אז אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? הוא אמר, עולים למעלה. אז אני אומר לו, אבא, אתה צעיר ברוחך ואני צעיר עם הגב שלי, מה נעלה למעלה? הוא אומר, אל תדאג. אנחנו שנינו עלינו למעלה לגג הזה ששרץ כל מיני יצורים שונים ומשונים. הוא זחל לפניי, הוא אמר, אני יותר רזה ממך ויותר קטן ממך, אני אזחל לפניך. עלינו למעלה לגג, מצאנו את הרעפים השבורים שם למעלה ושמנו אותם חזרה. אני אפילו נילי זוכר אותם יורדים, אני חושב. שנינו די מאובקים מהמעשה הזה. אלה היו דברים אופייניים לתחילתו של המפעל הזה. החלום של אבא בעצם היה שהאנשים של נילי ותדריך את האנשים שידעו לעשות משהו בחיים שלהם. אנשים שלא יצאו אף פעם מפתח הבית, נשים שהיו להם בעיות שונות ומשונות, עם בעלים או בלי בעלים, ומה שקרה הוא שהאנשים האלה היו מתייצבות בוקר בוקר, מי ב9, מי ב10, יושבות, מקבלות עבודה ורוקמות. ואני, עד היום, יש פה הרבה עדים, עד היום קבוצה ניכרת מאוד של האנשים האלה רואה בכוזרי את הבית השני שלה, ואני שלא נמצא שם היום,
מגיע לשם ואני מרגיש שזה הבית השני שלי, משום שמקבלים אותי בחום, באהבה, ומה שלומך, ותספר על המשפחה, תגיד מה עם הילדים, ואנחנו המשפחה השנייה שלך. אני חושב שזה מה שהיה חשוב בנושא של תחילת הכוזרי. אחר כך הפכנו את כוזרי, ניסינו להפוך את כוזרי לעסק, ובעקבות זה גם חשבנו שאנחנו צריכים הן השקעה והן ייעוץ בתחום, וביקשנו מאריק שיצטרף אלינו והוא הועיל. היום אריק סולו נושא בנטל הכוזרי, הוא עושה את זה ברוח הדברים שאברהם התווה כל השנים האלה, ואנחנו מודים לו על כך, ואני מבקש ממנו להגיד כמה מילים. על הכוזרי כולם שמעו, וסך הכל הכוזרי היום זה פנינה שאנחנו מנסים לפתח אותה ומקווים לשמר אותה באורח של אברהם. אני דווקא רוצה לספר על קוריוזים שהיו לי עם אברהם בנסיעה שלנו למוסקבה, וזה למרות המחלה הקשה שלו, הוא החליט שצריך לפתוח פרויקט חדש, עסק חדש, והעסק החדש יהיה שילוב של נשות הג'וינט או נשות מוסקבה בשילוב הג'וינט להקים מפעל כמו הכוזרי ברוסיה. ולמרות המחלה הקשה, ולמרות שכולנו ידענו מה מצבו, החלטנו לנסוע לרוסיה. אברהם ואני נסענו למינסק בתחילה, ואשתי עם עד היו צריכים להצטרף יותר מאוחר למוסקבה, והגענו למינסק, וכל היום עבדנו פגישות עם הג'וינט, הסוכנות, כל מיני אנשים. ב7 בערב אני הולך על 4 למיטה, אברהם מדפק לי על הדלת ואומר, בוא נראה את העיר. אברהם חולה עם כדורים, ועד השפיע אותי שאני מחזיר את אברהם מצב טוב עם הכדורים. אני אין לי כוח לזוז, גילי הצעיר, אברהם לא צריך לראות את העיר. זה הערב במינסק. לאחר מכן במוסקבה אותו דבר. נסענו שם כל היום במוסקבה, בערב אשתי ואני חוזרים לחדר על 4, עדה ואברהם בשעה 7, מה המשך התוכנית לערב. השיא היה בלנינגרד או סנט פטרבורג, שהוא שכח לראות איזה חדר בארמיטאז' אם אני לא טועה, ואז הוא נשאר עוד יום אחד בלנינגרד, ואנחנו חזרנו יום אחד קודם. זה אברהם האיש, ואני חושב שמה ששמענו פה זה פשוט מיצינו את אברהם האדם, ואני מקווה שכוזרי ימשיך בדרך של אברהם. התחילה לתת לי, אני לא יודעת רק מה אמרתי לה, אני לא יודעת, אבל החברות פה, שיהיו בריאים, עזרו לי. כל אחד אמרה, תקני מפה בשבילך, תסדרי, אנחנו נראה לך, תלמידי בזה. קניתי מפה לחלוט, כתוב עליה חלוט שבת. התחלתי לישון קצת בבית, קצת פה, כמו אחים פה. אחד עוזרת לשנייה, אחד צוחקים, מדברים, עוברים את הזמן כמה שעות והולכים הביתה. גם טיול לקחו אותנו לקיבוץ, נהנינו מהקיבוץ. וזה תודה לאל, בסדר גמור, אני שמחה סיבתי לראות את האנשים, להיות איתם יחד. אני שמחה, אני מחכה מתי היא בוקר אני אבוא לפה. כן, אתה מסובבת על היד ככה. הגעתי למפעל אחרי שעבדתי כמורה הרבה שנים בקטמונים, בבית שמש, במוסררה, ואהבתי מאוד את הצבעוניות שיש בהם ואת הפולקלור, והחלטתי שהייתי רוצה לעסוק בצד הזה של הפולקלור. היה לי מאוד מעניין שיש סיפור מאחורי הצבעים, לא שמים סתם צבעים, יש לזה חשיבות. לפעמים הצבע האדום בעדות מסוימות מסמל את הגיהינום והצבע הירוק את גן העדן. רוב הדברים שאנחנו עושים, יש בהם מוטיבים של העדות עם תוספת 5 גרוש שלי. בכיפות אנחנו עשינו העתק מדויק של הכיפה כמו שהיא במוזיאון או כמו שראיתי אותה בספרים ובחומר מקוטלג שאספו על העדות. הכיפות האלה בארץ מכירים כולם את הכיפה הבוכרית או הגרוזינית, אף אחד לא יודע שיש כיפות מקסימות קורדיות ומרוקאיות ופרסיות. מה שעוד נורא מוצא חן בעיניי זה הסיפור הזה נגד עין הרע
שיהיה מזל טוב, כל מיני חפצים שעוזרים בדבר הזה. חמסות מרוקאיות, שזה טוב מאוד שיש בכל בית. בכורדיסטן היו נוהגים לתלות בפינת הבית משולש, זה גם כן שימש נגד עין רעה. יש לנו כאן קישוטי קיר קטנים ששמנו את המילה מזרח, זה בעצם מנהג של יהודי אירופה, שזה שימש להם ראה את כיוון התפילה. בזמן שבאתי פה אני מרגישה את עצמי הרבה יותר צעירה מה שאני. אני מאוד נהנית מפה. אברהם בן צבי, נשים שמעולם לא עסקו בעבודות יד, יושבות, וכפי שהן אומרות, גם נהנות מאוד ממעשה ידיהן. כיצד אתה מושיב אותן יחד כדי לרקום את העבודות הנהדרות האלה? טוב, אי אפשר לומר שכולן לא רקמו קודם לכן. ישנן רבות מהן שרקמו. מה שלא עשו קודם לכן, לא עבדו אף פעם לפרנסתן באיזושהי עבודה, כולל רקמה. השוני שחל הוא שליקטנו את הנשים האלה בתחילה רק מעטות. מאז שצולם הסרט נוספו כ-25 נשים נוספות על אלה שהיו קודם. והן בפעם הראשונה יוצאות החוצה, מתפרנסות למחייתן ובצורה משמעותית. אנחנו עמדנו על כך שהם יקבלו לפחות את הכנסת המינימום שההסתדרות דורשת אותה, וזה אנחנו נותנים להם ואת זה הן מקבלות. אברהם, אתה כאיש השנה, האיש שהלך לשכונות על פי ההגדרה, שעל פיה קיבלת גם את הפרס, אתה אמרת, וזאת היא התזה שלך, אם תרשה לי לצטט, שיקום שכונה לא רק בניינים, אלא לתת לאנשים כלים לשיקום לטווח ארוך, משמע לתת להם מקצוע, לא רק לשקם בניינים. זו התזה שלך? כן, נכון, זה בדיוק. אני רק לא הייתי חושב שאנחנו עושים עוול לשיקום שכונות אם אומרים רק בניינים. עוסקים בדברים רבים אחרים, נושאי חברה וחינוך. מה שאני ביקשתי להוסיף זה גם הקניית מקצוע, נוסף על זה מפעל שיעסיק את האדם מעבר לזה. כדי להתוות להם דרך לטווח ארוך להתוות להם יותר. דרך לטווח ארוך. זה במקום לתת לאנשים דגים, לתת להם חכות. ועכשיו לסיפור האישי שלך, אתה עוזב את קיבוץ צורעה יחד עם רעייתך, עולה לירושלים, על חשבונך, יושב כאן כדי לנהל את כוזרי? לא, אני לא עזבתי את קיבוץ צורעה, אני בחופשה. את המפעל של כוזרי, הוא מפעל קודם לפני כן בקטמונים, עשיתי כשליח של התנועה הקיבוצית. לולי העזרה הזאת זה לא היה מתאפשר, אלא שהגיע שלב שהתנועה הקיבוצית סברה שבאמצעים התקציביים שעומדים לרשותה, היא לא יכולה להרשות ולהמשיך את התמיכה בנושא הזה. אני החלטתי שאינני יכול להפסיק אותו באמצע, והמשק נאות לתת לי חופשה לשנה אחת בינתיים, על מנת להמשיך ולקיים את המפעל הזה. היכן אתם פועלים בירושלים? אנחנו עובדים עכשיו, במסגרת שאני פועל, ישנם שני מפעלים. אחד בקטמונים של בגדי ילדים, שהוא עכשיו עובד עם מפעל כנען בקיבוץ צורעה, שעובד עבורו, והמפעל הזה בבוכרים. ישנם תוכניות להרחבה גדולה מאוד של עבודות אומנותיות בתוך המבנה שבו אנחנו עובדים. שאגב, הוא שופץ באופן משמעותי מאוד, והוא נראה, חלקו לפחות נראה כפי שהוא היה לפני 80 שנה. כחלק משיקום השכונה. כחלק משיקום השכונה, כחלק משיקום מסורת. אני מזמין את האנשים לבוא במשך חג הסוכות, לבוא ולראות גם את הבית היפה וגם את המוצרים, אנחנו עושים אז יריד. אתה מנסה גם לשדך כאן את התנועה הקיבוצית בצורה זו או אחרת לשיקום השכונה?